שלום לכולם, אנחנו בעצם נמצאים עכשיו באתר הניהול ורוצים לשלוח מסרים, רוצים לשלוח הודעות לכל המשתמשים שלנו. זה יכול להיות הודעה על פעילות חדשה, מבצע חדש, שיעור חדש, הדלקת נרות לפני שבת, התוועדות, איזשהו מבצע חדש של גיוס כספים, נניח משהו שקשור בחלוקת מצרכים לנזקקים, ואני מבקש עזרה מכל אחד ואחד, מי שיכול לתת יד ולתרום דרך האפליקציה כמובן למבצע הנחמד. נכנסתי לאתר הניהול דרך הכניסה, הכנסתי שם משתמש וסיסמה. מי שלא יודע איך להיכנס יכול להיכנס לוידאו שמסביר את הכניסה לאתר הניהול. ובאתר הניהול יש לי כאן באמצע ניהול מסרים. אני לוחץ על ניהול מסרים, ועכשיו אני יכול לראות מה האפשרויות שלי. למעשה, הודעה שנמצאת בתוך מדור הודעות שבתוך האפליקציה מורכבת מתמונה למעלה, מכותרת ומתוכן, תוכן ההודעה עצמה. אם יש לי הודעות קודמות שאני רוצה למחוק, אני פשוט נכנס פה למטה למחיקת הודעה, ואני כותב כאן את השם של ההודעה הקודמת בדיוק כמו שהוא מופיע באפליקציה. למשל, מסיבת חנוכה. זה הודעה שיש לי בתוך האפליקציה כרגע, ואני רוצה למחוק אותה. אם אני אלחץ כאן על מחק הודעה, אז אני אראה באפליקציה שההודעה הזו נמחקה. זה פשוט מאוד. הוספה של ההודעה חדשה. אז אני נכנס כאן בעצם למעשה להעלאת הודעה. שימו לב שכתוב לי כאן את הגודל הקובץ האפשרי להעלאה, שלא יהיה גדול מדי ולא ייקח הרבה זמן לאנשים לחכות עד שזה יורד בתוך האפליקציה, הפעם הראשונה לפחות. כתבנו כאן 500 קילובייט, זה די ויותר, אפשר גם יותר מזה קצת, אבל לא להפריז. הגדלים פה של התמונה, איזה גודל תמונה באמת לא שמנו כאן, אנחנו נוסיף פה את הגדלים אורך ורוחב, כדי שתקבלו את זה באמת בתמונה פרופורציונלית, תמונה נכונה. אני כבר אומר לכם שזה למעשה גובה של 300 פיקסלים בגובה, וברוחב זה לא משנה. את היחס אנחנו נכתוב פה בהמשך. בואו ניכנס כאן לכותרת, ועכשיו נניח שאני רוצה לרשום על שיעור חדש בפרשת השבוע. זה יהיה ההודעה החדשה שאני שולח לכל המשתמשים שיש להם את האפליקציה שלי. שיעור חדש בפרשת השבוע. תוכן ההודעה, אני כותב כאן, שיעור נפלא בענייני פרשת השבוע מפי הרב יוסף צירקוס, שהוא אכן מוסר אצלנו שיעור בבית חב"ד בקטמון, וכן הלאה וכן הלאה. אני כאן לא אעריך, אבל כל אחד מכם יכול פה לכתוב מה שהוא רוצה, כמובן באיזה יום זה מתבצע, באיזה שעה, להמליץ לאנשים להגיע, כל הטקסט שתרצו להכניס בתוך התוכן של ההודעה הזאת, כל אחד כפי שהוא רואה לנכון. והעלאת התמונה. חייבים לעלות תמונה, אי אפשר לשלוח הודעה ללא תמונה. שימו לב שאתם בוחרים אכן קובץ תמונה ולא קובץ אחר. היה לי מישהו שניסה לעלות קובץ אחר ובאמת לא הבין מדוע זה לא עובד לו. אז אני לוחץ כאן על בחר קובץ, ובעצם נפתח לי כאן עכשיו מסך של כל המחשב שלי. אני נכנס ואני רוצה לבחור עכשיו את הקובץ המתאים, נניח שבחרתי כאן, וזו התמונה שאני רוצה להוסיף אותה לאפליקציה. אני לוחץ כאן Open, ואכן התמונה עלתה לכאן, היא מופיעה לי בשורה. עד כאן הכנסתי כותרת, הכנסתי תוכן ההודעה, הכנסתי תמונה, לא נותר לי אלא ללחוץ כאן על העלה הודעה, וההודעה הזאת תופיע מיד בתוך האפליקציה. אני אעשה את זה לצורך הניסיון בלבד, העלה הודעה, ואכן קיבלתי הודעה, ההודעה הועלתה בהצלחה לאפליקציה. אם אני עכשיו אכנס לאפליקציה של הבית חב"ד הזה, אז אני אראה, כל אחד מהמשתמשים יראה בפנים תמונה וטקסט של האפליקציה, של ההודעה הזאת. אנחנו בקרוב מאוד הולכים לעשות את ההודעה הזאת עם אפשרות גם להכניס אותה כפוש, זאת אומרת שתידחף לתוך האפליקציה, וזה אתם תבחרו, יהיה פה סימן קטן לבחור, האם אתם רוצים שזה ייכנס כהודעת דחיפה, זאת אומרת יצפצף, גם כשהטלפון אפילו קבוי, יצפצף למשתמש, יש הודעה חדשה מבית חב"ד או לא. זה כמובן
לראות עיניכם. אני יכול למחוק עכשיו את ההודעה הזאת, אז תראו גם איך אני אכן מוחק הודעה. שיעור חדש בפרשת השבוע, וכשאני עושה מחק הודעה, ההודעה הוסרה בהצלחה, ועכשיו מחקתי את אותה הודעה שהעליתי קודם לכן. עד כאן לגבי ניהול מסרים, ניהול הודעות ושליחת הודעות באתר הניהול. תודה רבה.